בוקר טוב, הפרופסור איתמר גרוטו. בוקר טוב. אז אנחנו שומעים גם בימים האחרונים על עוד ועוד מקרי חצבת. האם משרד הבריאות לא מצליח לעצור את התפשטות המחלה? מדובר כרגע בהתפשטות שנמצאת בשיאה. אנחנו רואים מספר קבוע של מקרים וגבוה בכל שבוע. אבל בהחלט אני מאמין שהיות ופוטנציאל האנשים הלא מחוסנים הוא קטן יחסית, אז אנחנו נראה בלימה, לפחות ירידה משמעותית במספר המקרים כבר בזמן הקרוב. איך יכול להיות? כי אנחנו מדברים, אתה מדבר אמנם על מוקדים קטנים וגם על קהילות, בעיקר קהילות של חרדים. אתם מצליחים לחדור לקהילות האלה, לגרום להם להתחסן? כי אחרת, איך אנחנו נראה את הבלימה הזאת? אז אפשר לראות את, לחלק את זה לשתי חלקים. ישנה קבוצה שיהיה קבוצת הרוב, דרך אגב, שהסיבה שהם לא התרסנו עד היום זה לא בגלל שהם מתנגדים או שיש להם איזושהי בעיה עם זה, אלא פשוט מחוסר נוחות, לא הגיעו לקבל את החיסונים שנדרשים, ועכשיו לאלה, אותם אלה אנחנו מנגישים להם את הטיפול, אם זה באמצעות ניידות, אם זה באמצעות פתיחת התחנות טיפות חלב בשעות לא שגרתיות, מ-8 בבוקר עד 8 בערב, ותגבור של החיות שיוכל לעמוד ולענות, לטפל בהיענות הגוברת של החיסונים, זה מצד אחד. ישנה קבוצות יותר מורכבות שבאמת יש התנגדות גורפת לחיסונים. בקהילה החרדית מדובר באוכלוסיות שהן למעשה לא נמצאות בכלל בקשר עם המדינה בשום דבר, וכאן זה גרעין יותר קשה לפיצוח, אבל גם שם אנחנו ננסה כמובן לפעול באמצעות מנהיגים שלהם או מי שמומחה להסברה בתוכם. אומרת אתמול שרת הבריאות לשעבר יעל גרמן, זה מחדל של משרד הבריאות, נרדמתם בשמירה, אתה מרגיש ככה? ממש לא, אני חושב שהעובדה היא שאנחנו רואים את ההתפרצות הזאת בכל העולם. באירופה שנה גם חלה עלייה גדולה בחודשים האחרונים, אנחנו מדברים על מעל 40 אלף מקרים. מה שהיה צריך לעשות זה באמת, מה שאנחנו עושים, לחסן. בסך הכל כשהגענו לפתיחת האירוע אנחנו באחוזי חיסון מאוד גבוהים בממוצע ארצי. הבעיה היא באותם כיסים. עובדה שאם אנחנו לא היינו מחוסים, אז היינו רואים התפרצות בכל הארץ, בכל בית ספר, בכל גן היו לנו מקרים, והיינו רואים אלפים של מקרים. ובזכות העובדה שהאוכלוסייה בישראל ברובה מחוסנת, אנחנו בכל זאת מדברים על מספר נמוך יחסית באמת של מקרים, אמנם זה נשמע הרבה, 1,400, אבל צריך לזכור שבשנות ה-80 וה-90 התפרצויות היו מספרים מעל עשרות אלפים בשנה. תגיד, היה איזה דיון על גיל החיסון, נכון? להקדים אותו אולי, מה הרקע? הרקע שעומד להקדמת גיל החיסון, זה אומר שחלק מהמקרים הם ילדים מתחת לגיל שנה, ואז אם נחסן אותם, אז יכול להיות שנקנה להם הגנה מוקדמת יותר. מצד שני, החיסון מתחת לגיל שנה הוא לא מספיק יעיל כמו באותו, או לא יעיל באותה מידה כמו החיסון שניתן בגיל שנה, ובנוסף הוא גם לא נספר. זאת אומרת, אם יש הורה ויש לו ילד בן 9 חודשים, הוא ילך לחסן אותו עכשיו, הוא יצטרך כשהילד יגיע לגיל שנה לחסן אותו שוב. ולכן אנחנו חושבים שזה השקעת מאמץ כפולה ומכופלת בייצור של, של חיסונים, וצריך להתמקד בחיסון הילדים בני שנה, שהם בעצם הסביבה שמדביקה את שאר הילדים. אתה אומר שאתם מקווים שבעצם התפשטות המחלה תיבלם. השאלה היא אם יש לכם את הכלים הנדרשים כדי לגרום לזה להיבלם ממש בתקופה הקרובה, כי אחרת כל חולה כזה יהיה פוטנציאל להרס. נכון, אנחנו בהחלט חושבים שאנחנו צריך להוריד את המספר של החולים. בנוסף, אנחנו גם נוקטים במספר צעדים ובהם לנסות לראות שאנשים שנמצאים במחלות, מאושפזים במחלקות שבהן יש סיכוי גבוה ביותר לחשיפה מסוכנת, כמו המטואונקולוגיה, שיכנסו כולם רק כשהם לאחרי חיסון או יש להם סטטיס חיסון מלא. גם בנושא של תיירות המרפא, אנחנו נרצה לטפל, לראות שאנשים שמגיעים מחול, גם הם מגיעים מחוסנים, וזה מטרה קודם כל לשמור על האוכלוסייה הרגישה ביותר שנמצאת בבתי החולים. עיד, שמענו על כל מיני יוזמות פרטיות של נגיד מנהלי גני ילדים וכאלה שאמרו, אם הילדים שלכם לא מחוסנים, לא יתקבלו אלינו לגן וכאלה, אתם תומכים ביוזמות האלה? אנחנו חושבים שנכון לבצע מצב שבו במקומות מסוימים, במוקדים מסוימים, נוכל לעשות את הפעולות האלה ולא לאפשר כניסה לגנים באופן נקודתי. באופן גורף, זה נראה לנו מורכב ובעייתי,
כי בעצם אנחנו יודעים שבמדינות שזה קיים, דבר כזה, שיעורי חיסונים פחות טובים בישראל. כי אנשים, בעצם זה מעורר איזושהי מחלוקת ומריבות, ובסוף מגיע למצב שאנשים פחות מתחסנים. אז בהחלט, אבל במקום נקודתי, אני למשל אתן את הדוגמה, אם יש גן או בית ספר או כיתה שיש ילד חולה חצבת, וצריך למעשה לשם להקפיד שכל הילדים האחרים יהיו מחוסנים. ומי שלא מחוסן, אז שלא יגיע לפחות באותה תקופה הראשונה של תקופת הדגירה, עד שלא נראה גל, שהגל הזה לא ייגמר. באותו נקודה ספציפית. כן, אוקיי. פרופסור איתמר גרוטו, אנחנו כמובן ממשיכים לעקוב, לא נבקש ממך דדליין, אבל כן, נהיה איתך בקשר. תודה רבה לך. בסדר גמור. תודה רבה ויום טוב.